שטח הפקר בשכונת שפירה בדרום תל אביב מושך אליו כבר שנים הומלסים, נרקומנים וזונות. מה שהופך את העניין לחמור יותר היא העובדה שכל זה קורה ליד בית ספר ושני גני ילדים. הכתבה של אייל רבי ספרן. שני מזריקים מפה אני יכול לקחת, ובתנועה כזאת קלה, שבן אדם גומר להזריק לעצמו ועושה ככה, זהו, זה בתוך הגדר של בית ספר. קשה להניח שמציאות כמו זאת הייתה מתאפשרת אפילו ליום אחד בצמוד לבית ספר או גני ילדים במרכז תל אביב או בצפונה. צועה של בן אדם, עשה את צרכיו פה. ילד עובר פה. הוא צריך להריח את הצועה של הבן אדם הזה. התמונות הללו צולמו בדאונטאון של תל אביב, בקצה הצפוני של שכונת שפירה. בלילות באים לפה אנשים עם רכבים, מכוניות, עושים את המעשים שלהם. בבוקר אנחנו באים, רואים קנדומים זרוקים על הרצפה, ניירות טואלט זרוקים על הרצפה. הומלסים ישנים פה ברחובות. מילא זה היה רק זבל, אבל מדובר פה גם במזרקים, ומדובר פה גם בבקבוקים שבורים. מה שנקרא סנטימטר בפנים, סנטימטר בחוץ, וזה בקלות יכול להגיע, ואני מאמין שזה כבר הגיע גם לחצר של בית הספר עצמה. על פי טענות תושבי השכונה, ראש העירייה בעצמו הבטיח לטפל בבעיה לפני כמה שבועות, ואכן גדר מאלומיניום הוצבה לאורך המתחם החינוכי. זה כמו לבוא ולתת אקמול לטיפול שיניים. לפני כמה ימים הבן שלי שאל אותי, אני לא יודעת מאיפה הוא שמע את זה, אבל הוא שאל אותי מה זה בית כלא. והסברתי לו מה זה בית כלא. אחרי כמה ימים עברנו ליד הגן שלו, ואז הוא אמר לי, אמא, מה זה זה? זה בית כלא? אני נמצא במקום הזה כבר 9 שנים, ותשע שנים זה ככה. אף אחד לא דואג פה לשים שערים ולסגור, ושהמקום יישאר נקי ומסודר. הצוותים במוסדות החינוך המדוברים נמצאים במלכות כפול. הם אינם יכולים לצאת נגד מעסיקתם, העירייה, וגם לא מעוניינים להפחיד יתר על המידה את הורי התלמידים. איך יכול להיות שמנהל חינוך בעיריית תל אביב, שאחראי על השטח הזה, לבית ספר ועל הגנים, יכול להרשות שמתחם כל כך בעייתי, כל כך מסוכן, יכול להיות צמוד לבית ספר ולגנים של ילדים? והנה תגובת העירייה, הפיקוח באזור יתוגבר, בנוסף השטח ינוקה פעמיים בשבוע ונבדק את האפשרות להצבת גדר אטומה. עיריית תל אביב עוצמת עין, זה לא ככה, זה ככה.